ערב טוב, רמת השרון! יום הולדת שמח, תותי. עשור, הייתם מאמינים? עשור שלם ומכובד של פסטיבלים, הופעות, חזרות, חתירות, בכי, שמחה, לידה, פרידה, אהבה. תות שדה עם משפחה חמה, מגובשת ומכילה. ויעידו פה גם אלה, גם אלה שרקדו בעבר הרחוק וגם הקרוב, משפחה שכולה אהבה. ליקטנו עבורכם ערב מגוון שתומן בחובו להקות אורחות ומוכשרות מכל הארץ שבאו לכבד אותנו ביום שמח זה. זה עשור שלם שאנחנו נפגשים בפסטיבלים בכל רחבי הארץ, כרמיאל, ירושלים, תחרויות ושאר ירקות. משפחת תות שדה שמחה להציג בפניכם את מופע עשור החגיגי ולפתוח דלת לכל אלה שעדיין שיכורים ממוזיקה ישראלית ויש להם קוצים במקום שבו הם אמורים לשבת. אנחנו נפגשים קבוע רק פעם בשבוע, זה רק לפרוטוקול, כי אנחנו הרבה רוקדים ובעיקר מתפנקים בהרבה בתי קפה, מסעדות. השנה אף למדנו לחתור בסירות דרקון. יש לנו הכל מכל וכל, עורך דין אחד וגם עוד אחת פלוס אחת, מנכ״ל, מנהל אכסניה, אנשי הייטק, מורות, פסיכולוגית מומחית אחת ומתאמנת קרקע קטנה, רופא, מתנדבים במד"א, קברניט, כלכלנית, מדריכת טיולים וכל מגוון הקשת הרחבה והמוכשרת. מיד תעלה כאן על במה זו ובכישרון רב ירקדו מכל הלב ולא תוכלו שלא להתאהב. אף לא תזהו מי הרופא, מי הכלכלנית, מי המורה ומי הייטקיסט. וכעת אני מזמינה באהבה רבה והמון הערכה את ענת טננבום, מנהלת מגוון אלון, לברך. בבקשה ענת. כפיים אפשר? עוד קצת? תודה. אז ערב טוב, אני מאוד נרגשת. זהו ערב חגיגי ומיוחד וראשון ללהקת תות שדה. אז ערב טוב וברוכים הבאים לחגיגת העשור של להקת תות שדה רמת השרון, להקת הפולקלור הייצוגית של העיר ושל מרכז מגוונים אלון. היום אנחנו חוגגים 10 שנים לפעילות הלהקה בהובלתו של האחד והיחיד, רן הירש, הקוריאוגרף והמנהל האומנותי. רן ואני מכירים ועובדים יחד כבר 10 שנים. וגילוי נאות, גם אני רקדתי והופעתי במסגרת להקת תות שדה כמה שנים ואפילו ניהלתי את הלהקה. אז כך שאני מכירה לפני ולפנים. ובהמשך רן ואני עבדנו יחד בתל אביב. וכך, ב3 השנים האחרונות שחזרתי לעבוד ברמת השרון, אנחנו שוב עובדים ביחד. אז באמת שיש לי הרבה הרבה מקום בלב, הרבה אהבה לרן, לכישרון שלו, לפעילות הברוכה של הלהקה, ואני יודעת להעריך את העבודה עם אנשים בוגרים ומנוסים, שגם הם כל הזמן משתפרים. הלהקה הנפלאה הזאת מונה כ-24 רקדנים ורקדניות, מופיעה בפסטיבל כרמיאל, ירושלים ועוד, ומעבר לפן המקצועי, זו להקה חברתית וקהילתית שכולם בה חברים לחיים. באמת ההצלחה של הלהקה היא בזכות, בזכות רן, שהתלהבותו, מסירותו, אהבתו והתשוקה הגדולה והבלתי נגמרת שלו למחול מתבטאת באיך להקת תות שדה פועלת, באיך הלהקה נראית, ולרן יש רוח גבית, וזאת סיגל שדיברה לפניי, סיגל רבין הנפלאה, החברה שרוקדת ומנהלת את הלהקה, יודעת להוביל וגם להרגיע את רן שצריך, כנראה גם בזכות העובדה שגם לה יש קצת ג'ינג'ים. אז אני רוצה להודות לכם, רן, סיגל ולכל חברי הלהקה ששומעים אותי פה מאחורה, שתרמתם ונרתמתם להצלחת הערב הזה, השקעתם רבות, שעות, ימים ולילות. ואני יודעת
שכולם כבר מאוד מתרגשים מאחורי הבמה, אבל אני חייבת להודות לכל הלהקות האורחות מכל רחבי הארץ. ללהקת המחול גבעתיים בניהולו, אפשר למחול להם כפיים, בניהולו של עמוס סעד, עינת לאור ואפרת ילין. להקת הורה תלמון בניהולה של מעיין יצחקי ואילה גרשון. לאור דרום השרון בניהולו של רן גירש ושר הלווים. לאור הרצליה בניהולו של טוביה פישלר ודני שלמון. להור הראשונים ירושלים בניהולו של שלמה חזיז וסימה שוורץ. וליובלים חיפה בניהולו של ברי אבידן וזהבה טברו. וכמובן תודות אחרונות לצוות שלנו של מגוונים, תודות לניצן אביב מנכ"ל הרשת, לניצה ארמון סמנכ"ל הרשת, לזיוה עידה מנהלת של ההפקה שבלעדיה זה לא היה קורה, לשלי זוהר רכזת החוגים של מגוונים אלון, לציפי ויעקב, ציפי יעקב ומתי צלניק הצוות שלנו. אז יום הולדת 10 שמח, תהנו ובהצלחה, ולא לפני שאני מתכבדת להזמין אל הבמה את הגברת שירה אבי, ממלאת מקום ראש עיריית רמת השרון, סגנית ראש העיר, יושבת ראש דירקטוריון רשת מגוונים. בבקשה שירה.